תגידו הלו לנגישות אידיאלית עם קרבה לנתיבי איילון, תחנת רכבת השלום והקו הסגול של הרכבת הקלה. הלו לשילוב חלומי של אורבניות וטבע, כי הבית החדש שלכם נמצא בלב ליבו של הכרך, אבל במרחק הליכה מפארק וולפסון, גינות ירוקות ופינות חמד קסומות. ולבסוף, הלו לרמת חיים מהגבוהות בישראל בתוך יצירה ארכיטקטונית מוקפדת. הלו לארבעת הבניינים הראשונים. בשלב הראשון יוקמו 2 בניינים בני 9 קומות ו2 מגדלים בני 15 קומות, בסטנדרט פרימיום, בתכנון משרד האדריכלים כנען שנב. לכל בניין לובי מפואר וחניון תת-קרקעי מתקדם, הכולל הכנה לטעינה חשמלית. הבניינים מתוכננים תמהיל מגוון של דירות בנות 3, 4 ו5 חדרים ודירות פנטהאוס מיוחדות. כל הדירות במפרט יוקרתי ומפנק, וכוללות מיזוג מיני מרכזי, מטבח יוקרתי ומשודרג ומרפסות רחבות ידיים.